שביתת האחיות נכנסת לשבוע השלישי, וטרם נראה פתרון באופק. למרות הכרת בית הדין האזורי לעבודה בתל אביב בצדקת התביעות, ממשיך האוצר להתנכר לאחים ולאחיות. עתימות האוצר הביאה ארגוני עובדים נוספים להפגין תמיכה במחאת האחיות. ביום ראשון הצטרפו כלל עובדי בתי החולים של שירותי בריאות כללית להפגנות הזדהות עם השובתות. באותה עת הפגינו אחיות מוסמכות לצד דור המחר של מקצוע הסיעוד על הדשא של בית החולים סורוקה. לדאבוני, כנראה לממשלה לא אכפת מהחולים שלה, לממשלה לא אכפת מהמטופלים, כי כשהממשלה צריכה את הטיפול, אחד מחברי הכנסת צריך טיפול, הוא מקבל את הטיפול הטוב ביותר, הוא לא ממתין לתור לניתוח מספר חודשים, לא ממתין לתורים במרפאות, לא שוכב בפרוסדורים. רוצים לחיות, לא רוצים לסבול. אנחנו נמצאים שלב אחרון לפני קריסה, אם לא תהיה איזשהו שינוי מהותי, גם מבחינת ההתייחסות של הממשלה, ולא תהיה איזשהו שינוי בשכר של אחיות והכרה בקום מקצוע לאומית. שום 2,000 אחיות שנרשמו עכשיו חדשות, הסטודנטים לסיעוד לא יעזרו לנו, כי הם לא יעבדו במקצוע. גם אלו שמכירים את עבודתן של האחיות מקרוב, הרופאים והחולים, תומכים במחאתן. מדינת ישראל בצרה צרורה בלעדיהן, והן חיוניות לכל דבר שאנחנו עושים במסגרת הרפואית. אנחנו היינו צריכים לקום וללכת יחד איתם לפחות לכמה שעות בשביל להבהיר שכמו שהדברים עומדים כרגע בארץ לא נוכל להמשיך ולהעמיד מערכת בריאות ראויה. השביתה הזאת מפריעה לכל העם, חבל על הזמן, דלווחי ישתדרו איתם שיגמרו מה שיותר מהר לפני שאנשים ימותו לכם. אם היינו משביתים את שדה התעופה שעה אחת, מיד היינו מקבלים מה שאנחנו היינו רוצים. ככה זה כשאי אפשר פשוט להוריד את השלטר.